אני מהה עליאן, אחותו של מוחמד עליאן שנהרג לפני חודשיים בתאונת עבודה. והכי כואב הוא לראות את בני משפחתי מנסים לקבל תשובות. מה קרה באמת? אם החקירה מתקדמת או שלא? אם האשם הולך לקבל את גזר דינו שהוא הולך להתחמק? האם יש עוד משפחות שהולכות לסבול בגלל הרשלנות באתרי העבודה? אף בן אדם או מוסד לא ניסו לתמוך ולעזור. בין אם מדובר על משרדי רווחה, משטרה או כל רשות אחרת. אין ספק שחקירת נסיבות הפגיעה ללא עיכוב, הטלת אחריות פלילית אישית על המעסיקים והרשעת הגורמים האחראים תהווה הרתעה ממשית. בפועל, לדאבוני הרב, המשטרה לא פועלת לחקירה מיידית של אירועים טרגיים אלה. האירוע שבמהלכו נפטר אחי, זכרונו לברכה, בעקבות מעורבתו בתאונת עבודה זהו מקרה קלאסי, מוכיח את הזלת ידי המשטרה בעניין. התחלנו להרגיש שכולם שכחו, שפשוט הוסיפו עוד אחד למספר התאונות והמשיכו הלאה. לכן, אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו, בכלל המשפחות של העובדים בני אדם, ולא רק תעודות זהות עם 9 מספרים, שלא מפריע לרשויות למחק כמה מהם ולהתעלם מחלק אחר. זה אחי מוחמד. מוחמד. בן כמה הוא היה? רחמת אללה עליי ועל ג'מיע אל-מפקודין. ג'אל אללה ובורכם רודתן מן ריאד אל-שמס.